קרה, תסתכלו למטה סביבנו, חלקים של פסקיות, תאונות, מסתכלים פה על הצומת, יכולה להראות את זה. כל יום תסתכלו, בעיות בתנועה, וזה נטפל. חיי אדם לפני הכל, ביחד, נוכל להביא את זה. אנחנו כמובן קידמנו תכנון, עברנו משרד התחבורה, אנחנו ממתינים בקוצר רוח לאישור הבקשה שלנו, שמיד לאחריה נבצע את העבודה, וכמובן קיבלנו משרד התחבורה לקדם את הפרויקט כמה שיותר מהר.